ברוכים הבאים לערוץ טוב, אתם מוזמנים להיות איתנו בכל הרשתות החברתיות, יש לנו ערוץ טלגרם במיוחד בשבילכם, גם ביוטיוב כדאי לכם להיות מנויים ולקבל כל התכנים שלנו לפני כולם. היום אנחנו נדבר על הפרשה שכמה שמדברים עליה עדיין יש תחושה של הדחקה מאוד גדולה, פרשת ילדי תימן. תשדיר ונתחיל. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. ברוכים הבאים, עורכת דין נורית קורן, לשעבר חברת כנסת מטעם הליכוד. שלום. שלום, שלום. עמדת בראש, בעצם את יזמת והקמת את הוועדה לפרשת ההיעלמותם של ילדי, לא רק ילדי תימן, ילדי תימן והמזרח והבלקן. שזה, אם כבר דיברנו על הדחקה, עוד יותר הדחקה. תשמעי, אני באמת, את חטאי אני מזכיר, כמה ששמעתי על הדברים לאורך השנים, יש באמת איזושהי תחושה שהפרשה הזאת היא כל כך, אנחנו מפחדים שהיא אמיתית, שאנחנו מניחים אותה בצד, אבל לאט לאט, השנים, מה שנקרא, לא מאפשרות לנו, כי המציאות עולה, ואת באמת אחת ה... בואי תתחילי באמת אולי מאיפה נקודה הזאת שפגשת את הדבר הזה. אז תראה, אני באה מבית תימני, משפחת מנצור וזבי בירושלים, ובעצם דיברו על זה שילדים נחטפו ונעלמו גם במשפחה המורחבת שלי. אבל כשניסיתי, אז חמותי יונה יוסף, כל הזמן דיברה על אחותה שנעלמה, וכמה היא רוצה למצוא אותה, והיא יודעת שהיא לא מתה. וכשהגיע הזמן שקמה ועדת כהן קדמי, היא הלכה לירושלים ומסרה עדות וציפתה לדעת מה עלה בגורלה. כהן קדמי באיזה שנה זאת? ב-95 היא קמה בעקבות המאבק העיקש של הרב עוזי משולם, זיכרונו לברכה. ובאמת צריך שיאמר לזכותו. שהוועדה הזאת קמה רק בגלל שהוא עשה את כל המהלך. לצערי הרב, כל התימנים לא תמכו בו אז, וחבל מאוד. אבל... כי אז מה זה נתפס שהוא עזוי והוא... נכון, כי זה מה שהתקשורת רצתה ליצור. וחבל מאוד שלא ידענו לתמוך בו, ולא ידענו גם לראות שהוועדה תעבוד כמו שצריך. אבל צריך להזכיר ככה, שבעצם איך הפרשה הזאת בעצם קמה. קודם כל, הגיעו העולים במעברות, אמרו להם שהילדים לא יכולים להישאר במעברה יחד איתם באוהל, באותה השנה היה קר, ירד גם שלג בכמה מקומות, אמרו להם תביאו אותם לבית התינוקות. ואז הם היו מגיעים לבית התינוקות, יש אמהות שהיו כל הזמן, יש אפילו אמא אחת שסיפרה לי שהיא ישנה כל הלילה מחוץ לבית התינוקות, כדי לראות מה יהיה עם הילד שלה, ובכל זאת הצליחו להגניב את הילד שלה והיא לא ראתה אותו. עכשיו היו אומרים למשפחות שהילד... מה זאת אומרת, להגניב, תסבירי לי, אני מכילה. היו מביאים את הילדים בבית התינוקות, היית מגיע, יומיים שלושה היו רואים אותם, ואחר כך ברגע שהגעת אמרו, אתמול בלילה הוא מת, אבל הוא היה בריא לחלוטין, איך יכול להיות שהוא מת? לא, הוא נפטר, איפה הגופה? אנחנו רוצים את הגופה? אמרו, לא, אנחנו כבר קברנו. עכשיו, היו כאלה, למשל, הסבא של בעלי אלי, מה שקרה, שבעצם לקחו את הבת הגדולה, והיא הייתה בת 5, ואחר כך רצו לקחת גם את הילד, שהוא בעצם התחתן פעם שנייה כדי שיהיה לו בן, כי היה לו רק בנות, והילדים נפטרו בתימן, וברגע שהוא ראה שגם הילד נעלם, הוא בא עם המקוש ואמר, עד שלא תיתנו לי את הילד, אני לא יוצא מפה, אני אהרוג מישהו. ואז הפלא ופלא, אחרי שאמרו לו שהילד מת, הפלא ופלא, הילד הוחזר. זה סיפור? זה סיפור מתועד. אמיתי, מתועד מהמשפחה של בעלי. כן? ואני אומרת לך ששנים על גבי שנים אני שמעתי את כל הסיפורים האלה, וצריך להגיד שבעצם הפרשה נחשפה ב-1967-68, כשהמשפחות הללו קיבלו צו גיוס לילדים. משם בעצם זה יצא החוצה? משם בעצם זה יצא החוצה, ואז גם היו גם לוכדי עריקים שהגיעו לבתים והפכו בתים, שבעצם את אומרת, ההתאמה של הרישום, כנראה. הילדים האלה עדיין רשומים במרשם התושבים, הילדים האלה לא הורדו ממרשם התושבים. תכף אני אגיע לזה, ואני אגיד לך שגם היום כשאני חוקרת, אז כתוב, חדל להיות תושב. מה זה חדל להיות תושב? אם הוא נפטר, צריך להוריד אותו מהמרשם. או שלא כתוב שום דבר, הבן אדם חי. איך זה יכול להיות? אז מה שקרה, קמה ועדת כהן מיניקובסקי, היא חקרה 342 מקרים,
ואז היא נתנה תשובה, ואז עוד פעם קם, היה עוד גל אחד. וגם אותה חיסיון, זאת אומרת... כל מה שהוועדות חקרו על הכל הוטל חיסיון. אחר כך קמה ועדת שלגי, ועדת שלגי מכל מיני סיבות קיבלה עוד תלונות, אבל לא יודעת מה קרה, היא לא ישבה מספיק, ואז בא הרב עוזי משולם, וקמה ועדת כהן מיניקובסקי, שהיא חקרה 1053 מקרים, מתוכם, ואני מדגישה, מתוך זה, ועדת חקירה ממלכתית, מצאה 5 ילדים מאומצים, ששניים מהם היו הסכימו להיחשף, השאר לא, אז אי אפשר להגיד לי שזה קונספירציה, כן? והשאר היא טענה שרוב הילדים נפטרו, ויש 68 מקרים שהם לא יודעים מה עלה בגורלם. רגע, עכשיו, עוד פעם, החמישה עכשיו. האלה, זאת אומרת, החמישה האלה אנחנו יודעים בעצם שמצאנו את הילדים, אנחנו יודעים שמצאנו אותם פתאום במשפחה אחרת מאומצת. נכון. איזה משפחות יודעים במשפחות, להגיד? במשפחות, ואם אני לא טועה אפילו מארצות הברית חלקם, והילדים פשוט בגלל שסיפרו להם שההורים זרקו אותם, וששנים על גבי שנים הם חיו במקום אחר, הם לא רצו להתאחד עם המשפחה הביולוגית, מכיוון שהם הוקירו תודה לאלה שגידלו אותם, וזה קורה. כן, אז אני רק, אני רוצה ברשותך לחדד, את אומרת שהמקרים האלה זה מתועד בתוך ועדה ממלכתית. ועדת חקירה ממלכתית, כהן קדמי, 5 ילדים מאומצים נמצאו. מתי בעצם את התוצאה, את הממצאים האלה, מתי מתפרסמים? הוועדה ישבה משנת 95, הדוח של ועדת כהן קדמי פורסם ב-2001, וב-2001 יש חיסיון על כל חומרי החקירה של ועדת כהן קדמי ל-70 שנה. עכשיו, למה 70 שנה? זה לא סתם, כי מדובר בילדים מאומצים. כי חוק האימוץ, יש חיסיון של 70 שנה על אימוץ, ופה רק הילד המאומץ הוא זה שיכול לפתוח את התיק שלו. ואתה יודע, אם מספרים לילד שההורים זרקו אותו, ואנחנו לקחנו אותך, לא רצו אותך, אז הוא לא יחפש אחרי ההורים שלו. ואתה יודע, המשפחות והאימהות בעיקר, לצערי כבר הרבה אימהות הלכו לעולמן, הם אמרו, והייתה אימא אחת שהייתה ואמרה, בוועדה אמרה לי, אני רק רוצה לראות אותו לרגע, אני רוצה לדעת איפה הוא חי ושטוב לו, ולהגיד לו שלא זרקתי אותו ואני לא נתתי אותו לאימוץ. וואו. אתה מבין? המשפחות רק רוצות לדעת מה עלה בגורל הילדים, שזה דבר כל כך מינימלי. תחשוב אם היה הילד שלך היה נעלם. תחשוב על זה. תחשוב על זה, איזה דבר נוראי לאבד ילד. תשמעי, אני אומר עוד פעם, אני רוצה שנמשיך לדבר רגע דווקא על העדויות שמה שאת מצאת, אבל אני קופץ כי זה פשוט בלתי... מה אתם מבינים שגרם למדינה חדשה לעשות מעשים כאלה? אני לא יודע אם בכלל יש הסברים, נפתחו הסברים, זה השערות... אז אני אומר לך, קודם כל, אני נלחמתי לפתוח את החיסיון על כל חומרי החקירה של ועדת כהן קדמי. וכשאני ראיתי שמנסים להתאים דברים, ולפעמים הניירות בכלל לא מדברים על אותו אחד. למשל, על האחות של חמותי, קראו לה סעדה קרני, והניירת שלה מדברת על סעדיה אברהם, זכר ולא נקבה, בן 3 והיא הייתה בת 5. אז אתה כבר רואה שכל הדברים לא היו מספיק טובים. עכשיו, מה שקרה, אל תשכח שבאותו הזמן באו כל העולים מארצות אירופה, אחרי מה שנעשה בגרמניה, אחרי השואה, בלי ילדים, בלי ילדים, ומה שקרה, חילקו ילדים פה, כן? יש בספר שדוקטור אמנון מאבי ואנוכי כתבנו, יש פה ילדה שכותבת בעיתון, זה היה בעיתון, שהיא אומרת בפירוש שיגאל אלון הביא אותה מתנה להורים שלה, שהם ימצאו אותה, לחברים שלו, הם היו חברים שלו. עכשיו, יש פה סחר בילדים, היה פה סחר בילדים. את חושבת שזה בצע כסף או שזה איזושהי תפיסה תרבותית שאומרת, וואלה, אני לוקח פה, זה סוג אותה פטרונות כזאת שהייתה, הנה יש לנו פה עולים, הם לא מסוגלים, בוא, יש לנו מצד של משפחות עמידות, ניסיון כזה לארגן בצורה מלאכותית. והם גם היו, העולים היו כל כך מסכנים שלא ידעו, הם עמדו בפני המערכת ולא ידעו מה לעשות. עכשיו, לבוא ולהגיד לך שזה היה מדינתי, קשה לי מאוד להאשים את המדינה, אבל ברור לי שהייתה פה איזה חוליה שהייתה מקורבת ועשתה מה שהיא רוצה, כן? זה שהם לא סיימו עד הסוף ולא הורידו את הילדים ממרשם התושבים, או של הילדים האלה באמת מאומצים, וכל הניירות, הכל היה. עכשיו תראה,
ידוע לנו שהרבה ילדים הגיעו לארצות הברית ונמכרו ב-$5,000. אנחנו יודעים את זה. מה זה ידוע לנו? ידוע לנו מתוך כל הדיבורים ומתוך כל מיני ניירות ועדויות של כל מיני אנשים, אתה יודע שהילדים האלה הועברו לחול וניתנו למשפחות שלא היו להם ילדים. אוקיי? עכשיו, זה דבר אחד. דבר נוסף שבעצם... אבל יש לכם גישה למשפחות האלה? זאת אומרת, או שיש על זה חיסיון ובעצם אי אפשר להגיע כרגע, לזה. אז כרגע, בעקבות הפעילות שלי בכנסת, הוסר החיסיון, נפתחו הניירות, ובעקבות כל הניירת אני הבנתי שחייבת לקום ועדה מיוחדת בכנסת כדי לדון בכל הניירות ולתת תשובות למשפחות. כי זה היה ממש חשוב לתת תשובות למשפחות, ולא רק זה. אנחנו מדברים על 1,053 מקרים, וזה לא כל המשפחות, כי לא כולם הגיעו. הגיעו רק חלק מהמשפחות. מדובר בין 3,000 ל-5,000 ילדים. ואתה יודע מה? לא מזמן התקשר אליי חבר ואומר לי, תשמעי, אני אשכנזי, אבל אמא שלי בערוב ימיה סיפרה שילד נעלם לה, היא ילדה אותו, אחרי הלידה אמרו לה שהוא נפטר. הוא היה בריא לחלוטין, היא לא ידעה מה לעשות, היא הייתה מאוד, זה הילד הראשון שלה, והייתה בדיוק אחרי שהיא עלתה ארצה מהשואה, היא הייתה מאוד מאוד מבולבלת והיא לא חקרה. והיא לא דיברה כל השנים, רק בערוב ימיה. אמרתי לו, אנחנו חברים כל כך הרבה זמן, איך לא באת בזמן שהוועדה פעלה? אז הוא אומר לי, מה אני אעשה? היא רק דיברה לא מזמן ואני רוצה לחקור את זה. אז אתה מבין שהרבה משפחות לא הגיעו. עכשיו, לצערי הרב, המדינה לא עשתה עכשיו צעד לבוא ולקבל את כל התלונות של שאר המשפחות. ויש, את אומרת, עוד... אני קיוויתי שזה יהיה, יש עוד. כן. כן, ובעצם, כיוון שראיתי את כל העוול הזה, גם חוקקתי שני חוקים. כי בזמנו אמרו שכל הילדים נפטרו, ועדת כהן קדמי אמרה, והם קבורים, רובם קבורים בסגולה. פה קרוב בפתח תקווה, ומה שקרה, המערה השנייה, בית אלמין עשה מצבות קטנות וסידר שם את המצבות, ואני אמרתי, אוקיי, אני מבינה שמשהו פה לא בסדר, וגם צריך להזכיר שב-1997 עורך דין רמי צוברי ערער לעליון ופתח קברים, 10 קברים, הוא פתח מדגמית, ובתוך 10 קברים היה 22 שלדים. אז משהו פה לא בסדר. אולי לא יודע. ולצערי הרב, אז באותה תקופה לא הצליחו כל כך לעשות את ה-DNA כמו שצריך, וזה לא התאים לדברים. ולכן אני אמרתי, אנחנו נמצאים עכשיו במצב הרבה יותר טוב מבחינת הטכנולוגיה, ולכן חוקקתי את החוק לפתיחת קברים. ואני זוכה גם ליישם אותו, יחד עם עורך דין רמי צוברי, ועם דורון רדאי, כבר פתחנו 4 קברים. ומה בעצם קבר התהליך? אחד, התהליך זה שהמשפחה צריכה לבקש לפי החוק שלי, אבל לצערי הרב החוק הוא הוראת שעה, וכבר הסתיימה התקופה, ועכשיו פעלתי מול חבר כנסת עכשיו, ונראה שהוא יגיש את זה עכשיו בתקופה. מה, להערכה של ההוראת? זאת אומרת, יש זמן אותה, מוג. צריך לעשות אותה מחדש, כי המדינה חששה שכל המשפחות יבואו ויבקשו לפתוח, ואז יעלה הרבה כסף למדינה. לצערי הרב, אני מטפלת רק ב-15 משפחות. כן. שזה חבל מאוד. תגידי, מכל הסיפורים... רגע, אני רוצה להזכיר שאנחנו מטפלים ביחד, עורך דין רמי צוברי ועורך דין דורון רדאי, אנחנו מטפלים ביחד, ואנחנו מקווים שהיה לנו קבר אחד שהייתה התאמה, ויש עוד 3 קברים עכשיו שהם נמצאים בהליך. מה זה אומר התאמה? כאילו, זאת אומרת... מה שקרה, נבדק ה-DNA, הוצא DNA מהשרידים, פתחנו את הקבר, הוצאנו את השרידים, והשרידים, אחר כך המשפחה, אחרי שקיבלנו תוצאה של השרידים, המשפחה נתנה דגימת DNA והייתה התאמה. זאת אומרת ששם... שם במקרה הזה, פה היה מדובר במשפחת שרעבי, שהאבא נפל בקרב על הקסטל, והאימא הייתה עם הילד, הילד לא הרגיש טוב, היא באה יום אחד לבית החולים, אמרו לה, הילד נפטר, כבר קברנו. היא אמרה, מה זה קברתם? אני רציתי להיפרד וזה. הם אמרו לה, לא, אנחנו קברנו, ידענו שאת לבד, ורצינו לעזור לך. אז היא ביקשה לדעת איפה הקבר, והם לקחו אותה למקום שהם הראו לה איפה הקבר, והיא עשתה מצבה. אבל כל השנים כיננה בה השאלה, כן. בגלל שהיא לא זיהתה, בגלל שהיא לא ראתה אותו, אם באמת זה. כן. תגידי, מכל המקרים האלה שבאמת עברת, היה איזשהו מקרה של איחוד
בין, שכן מצאתם מישהו והוא התאחד, הוא הגיע לאיזשהו איחוד עם המשפחה המקורית שלו, יש מקרה כזה? כן, יש מקרה כזה. היו כמה, אני עשיתי יחד עם חברת My Heritage, הם בעצם מטפלים בנושא של DNA, הם תרמו לי 2,200 ערכות, ובאו אנשים וגם ילדים מאומצים, והפגשתי בין 5 ילדים מאומצים שנפגשו עם המשפחה הביולוגית, 2 מתוכם הסכימו לפרסם את השם שלהם, וזאת ובאמת, הייתה שמחה גדולה. רגע, אבל מה קורה במשפחה? זאת אומרת, הם היו בטוחים שהם ניתנו לאימוץ בגלל שנטשו אותם או משהו כזה, ואז בעצם מה, אישרו קו? ואז הם רצו לדעת מי המשפחה הביולוגית שלהם, ובתיק אימוץ לא היה רשום שום דבר. עכשיו, אני רוצה להגיד לך שצריך לדעת רגע, אז מה קרה בסיפורים האלה? זאת אומרת, באמת, מה התברר? תראה, המשפחה אימצה אותם. כן? וכשהם הלכו לפתוח את התיק אימוץ, לא היה שום דבר בתיק אימוץ. כן. עכשיו אני אגיד לך מה עשה בית חולים רמב״ם. בית חולים רמב״ם הוציא את הילדים מבית החולים בלי שם משפחה, רק שם של האימא. ואז הוציא אותם לויצו, וכשהוא הוציא אותם לויצו, באו ואימצו אותם כי לא ידעו מי ההורים שלהם. כי אם רושמים רק את שם האימא. ועכשיו לא מזמן טיפלתי במקרה שהאימא הייתה מאומצת, והיא רצתה לדעת מי אימץ אותה, והיא חלתה בסרטן, והיא ביקשה מהילדים שלה שהם בעצם אלה שיחפשו את המשפחה. והוא בא אליי, שוב, חוקקתי חוק שאפשר לפתוח כן. את התיק האימוץ על ידי המשפחה ולא על ידי הילד. וניסינו, הגענו לרשויות וביקשנו לפתוח, והיא סרבה לפתוח את התיק. היא אמרה לי, אני לא מדברת איתך אפילו שאתה עורך דין, אני רוצה לדבר עם המשפחה. היא דיברה עם המשפחה והיא אמרה לו, מה אתה צריך לדעת? אין שום דבר בתיק, יש רק את שם האימא, אין את שם המשפחה. אז מה יש לך לחפש? אז הוא אמר לה, אני רוצה לדעת, אמא שלי, זאת המצווה האחרונה שלה, שאני ידע מי המשפחה, ואת זה אני רוצה לדעת. ובסוף, עם כל המלחמות, לא הצלחנו להוציא הרבה, אבל אנחנו על זה. אנחנו על זה. כן, עכשיו, כן. יש עוד דבר הכי חמור שהיה. זה היה שנעשו מחקרים וניסויים על ילדים חיים וגם על גופות. לצערי הרב. והייתה רופאה, אני פתחתי, זה היה בתוך כל הניירת של ועדת כהן קדמי, שהיא אמרה שהם נותנים להם תמיסות שלא צריך לתת לילדים, וזה רצח של ממש, שהם ממש רוצחים אותם, כי הם יודעים שהם נותנים להם את התמיסות הלא נכונות. ואני רוצה להגיד לך שרק על הדבר הזה, המדינה צריכה להקים ועדה. וצריכה לראות מה גורמי הרפואה עשו עם הילדים. עכשיו, היו באותה שנים, בשנות ה-60, היו 120 מחקרים שנערכו. כן? זה המון למדינה חדשה. ואחד המחקרים היה שרצו לבבות של 60 תימנים כדי לדעת מדוע תימנים לא חולים. מה זה המשפט הזה? מה זאת אומרת? איפה קורה במשפט כזה? מה הכוונה? אני אומרת לך, בניירת של ועדת כהן קדמי, כל מה שנחשף. בניירת מצאתי. אני לא ממציאה. שמדינת ישראל, שיש מחקר... יש מחקרים שנעשו, ובארצות הברית ביקשו 60 לבבות כדי לדעת מדוע תימנים לא חולים בטרשת עורקים. וואו. אתה מבין? עכשיו, כשאתה רואה את כל הניירות האלה, אתה אומר לעצמך, איך אפשר? איך אפשר לעשות מחקרים בלי לשאול את ההורים, בלי לקבל הסכמה לעשות גם בניתוחי גופות? איך אתה יכול לעשות דבר כזה? ואתה יודע מה? רק בשנות ה-80 החוק על ניתוחי גופות, וזה רק קם. וזה לא בכדי. כן. זאת אומרת, את אומרת, יכול מאוד להיות שמה שקרה, שמרחם, לקחו באמת תינוקות שנפטרו, לאו דווקא שנפטרו, אני נתתי לך דוגמה של תינוקות חיים שמקבלים תמיסות, והרופאה מתוך הרופאה בבית חולים בראש העין אמרה בפירוש שהם נותנים להם תמיסות שהם יודעים שהם גרמו להם אותם, והיא אמרה זה רצח של ממש, היא כתבה מכתב להנהלה על זה. כן. תשמעי, אני עוד פעם, אנחנו חוזרים ככה באמת להתחלה ומזה גם אולי נסיים. יכול להיות... שוב, שום דבר כזה מהסיפורים האלה הוא לא נסלח, ובטח אי אפשר להסתכל עליו לאחורה בשום צורה.
יכול להיות שבאמת דבר כזה מתרחש בגלל שדת מדינה מתחילה, אני לא יודע, כאילו, בוא נגיד ככה, למה אפשר לייחס את זה? לאיזשהו זדון, פרוצדורה, לא יודע מה, זילות בשגיאת אנוש? אנשי, אין פה לא שגיאה, לא זדון, הכל היה מתועד, הכל היה מכוון לאוכלוסייה מסוימת ולאנשים, באמת, זה ילדי תימן, המזרח והבלקן, הרוב היו תימנים, וזה היה מכוון, כי אני לא יכולה לראות שזה לא היה מכוון. כי איך אפשר לעשות דבר כזה? עכשיו, לבוא ולהגיד שהמדינה לא הייתה מסודרת אז, והיא לא ידעה ולא זה, ולכן לא הוציאו אותה ממרשם התושבים, סליחה. היו אנשים שהיה להם משפט במעברה, מכיוון שהם לא החזירו כף או מזלג שהם קיבלו. המנגנונים היו מסודרים, המנגנונים היו מסודרים. תשמע, גם היה את אוניית לוצ'ה. אוניית לוצ'ה לו בא את כל הרכוש, הרי להזכיר לך, לתימנים אמרו לפני העלייה למטוס שכל האנשים תורדנה את כל העדיים שהיו להם. הייתה מישהי בוועדה שסיפרה שאפילו את הכובע, הרי הם היו כל הזמן מכוסות עם כובע, הם היו דתיים, את הכובע הם הורידו לה, וגם היה לה איזה חצאית שהיה בה מלא כנראה תפרים מיוחדים, אמרו לה להוריד, ונתנו לה איזשהו מטפחת. היא לא ידעה לקשור את המטפחת על הרגליים או לשים אותה על הראש. אז אתה שומע את הדברים האלה, אתה פשוט מתחלחל. עכשיו, אני רוצה להגיד לך שהמון ספרי תורה הלכו לאיבוד. היה ועדת נגב. זאת אוניית רכוש, לוצ'ה זה בעצם אוניית רכוש. האונייה לוצ'ה זה כל הרכוש עלה וספרים, ומשה שרת כתב שכל מה שיש באונייה, יש שם דברים שידוע שהם של אנשים פרטיים, אבל יש להם ערך מחקרי רב, וצריך להביא אותם למכון המחקר שליד האוניברסיטה העברית. ישבתי וחשבתי. איפה אתם מוצאים את האמירה הזאת שלו? בניירת, מכתב של משה שרת, הוא מופיע גם בספר. וישבתי וחשבתי ואמרתי לעצמי, מה זה מכון המחקר הזה? באה לי הערה שזה ספרייה לאומית. עשיתי דיון, הזמנתי את כל המקומות, את מכון בן צבי, גם את הספרייה הלאומית, והזמנתי כל מקום, מוזיאון, הכל שיכל לבוא ולספר לי שהוא קיבל את הרכוש. ופתאום הספרייה הלאומית, אני מגיעה אליהם, הוא אומר לי, כן, יש לנו אוסף אילת. אני אומרת לו, מה זה אוסף אילת? אז הוא אומר לי, זה כל החומרים שהיו באונייה לוצ'ה. אני אומרת לו, מה? קיצר, הוא אומר לי, כן, זה 844 חיבורים, איפה זה נמצא? זה נמצא בכספת שלנו. אמרתי לו, תרשום, שבוע הבא אני מגיעה אליכם. אני הגעתי וראיתי את הדברים, אני ממש התרגשתי. עכשיו אמרתי, תראה, מה את רואה שם? ראיתי שם ספרות בעיקר, את התכשיטים, את לא רואה שם. לא תכשיטים, אלא ספרים. שאתה יודע שביהדות תימן הם כתבו לבד את כל הספרי תורה וכתבו ספרים, יש כל מיני סידורים, טאג' וכל מיני דברים. וכל זה פשוט עול עם כביכול לצרכים. ממש, ממש. אפילו הראו לי, יש שירי שבת, כזה משהו כזה קטנצ'יק אחד. אמרתי, בטוח שבן אדם היה יודע אם הוא היה רואה את זה, זה יודע, יודע שזה שלו. אמרתי, על חלק מהדברים יש שמות. איך לא החזרתי אותם? ויש משהו שיש איזושהי עבודה שנעשית עכשיו באמת בשביל... אז זהו, לצערי הרב, אני ביקשתי שהם יעלו לאתר, יסריקו את הכל ויעלו לאתר שלהם. הם באמת העלו לאתר ונתנו לי גם באתר של הכנסת, אבל כשנסגרה הוועדה, אז כל החומרים גם נסגרים. אני אחרי ש... אני בשנת 20 פנתה אליי משפחת צנעני, יהודה צנעני פנה אליי מכפר סבא, והחזרתי להם את הספר שלהם. וואו. ולצערי הרב הספרייה הלאומית הורידה מהאתר שלה את הרשימה, ומי שרוצה יכול לבוא לספרייה ותחת עיניהם הפקוחה לראות את הספרים. אני קוראת פה למשפחות שיודעות שיש להם שם ספרים, שיבואו יש להם אפשרות לגשת? יבקשו, ילכו לצפות בזה ויבקשו מהספרייה להחזיר. אני עשיתי את התקדים הזה. אבל השאלה עוד, איך הם ייתנו, מה, ייתנו להם את זה אם זה שייכות? שיפנו אליי, אני אסייע להם. כן, יעזור. אני אסייע להם. עכשיו, אני רוצה לסיים במתווה הסדר כספי שהמדינה לצערי החליטה לתת אותו בעקבות תביעות נזיקין של 39 משפחות, שהייתה תביעת נזיקין, והממשלה, כדי לא לשלם לכל משפחה 1.5 מיליון, קיבלה החלטת ממשלה, כשאני כבר לא הייתי בכנסת. ומה שקרה, הם החליטו לתת רק למשפחות שהתלוננו בוועדת כהן קדמי, 1,053 משפחות,
ואם הוועדה קבעה שהילד נפטר 150 אלף שקל, ואם הילד לא יודעים מה עלה בגורלו 200 אלף שקלים, פשוט לעג לרש, לעג לרש. משפחות שאלו אותי לקחת, לקחת, לא לקחת, אמרתי להם חבר'ה, אני לא יזמתי את זה, אני הייתי נגד כל ההליך הזה, היה צריך לחכות. ולא לתבוע, ולהמתין עד ש... אבל את המינימום הזה, כדאי שהכסף הזה לפחות יגיע. אבל זה רק שליש מהמשפחות. אפילו אולי רבע מהמשפחות. ולא כולם מקבלים את זה. וגם, זה משפחות מרובות ילדים. 15 אלף שקל, 10,000 שקל, יש כאלה שגם התחלק להרבה פחות. אני אמרתי דבר אחד, שמי ששאל לדעתי, לקחת את הכסף ולעשות ספר או לעשות זיכרון, לאותו ילד שנעלם. את הספר שלך אנחנו לא הראינו, וככה אני לא רוצה שנסיים בלי זה. אני רק רוצה לומר שלצערי הרב יכולנו להיות במקום אחר, היה מסע ומתן, היה מסע ומתן בלשכת ראש הממשלה, היה הכל, היה יום זיכרון, יום זיכרון ממלכתי, תוכניות לימודים, מרכז יהדות תימן, ומבחינתי הדבר החשוב היה קמה רשות שתיתן תשובות אמת למשפחות. עכשיו, לצערי זה נפל, הספר בעצם מביא, מדבר על עליית יהודי תימן, מ-1881, שאנחנו היינו לפני הבילויים ולא לומדים את זה בבית הספר, ועד 1954 וכולל את הפרשה. את הספר כתבתי יחד עם דוקטור אמנון מאבי, שהוא חוקר והיסטוריון, ויש פה המון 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 חידושים, ואנחנו מדברים פה גם על שיתופי פעולה, אנחנו מדברים גם על גדולי האומה, נכון, גם גדולי האומה, גדולי האומה שלנו שהיו מעורבים בפרשת ילדי תימן, וכל מיני, כל מיני דברים מאוד מאוד מיוחדים. תגידי רגע, לסיום, ככה, קודם כל הסיפור הזה של, אני מבין שיש כמה עמותות שבעצם מתעסקות עם זה, ואיך, בוא תני על זה איזה משפט ככה לאינטראקציה ביניכם. תראה, מה שקורה כרגע, שבעצם אני יחד עם דורון רעדיי ודוקטור רמי צוברי, אנחנו ממשיכים לפעול דרך בית משפט לפתוח קברים כרגע. אני מסייעת לכל מי שמגיע אליי. יש עמותות שבעצם עשו לא מזמן את יום המודעות ודיברו על זה. כרגע אין שום דבר, אני יצאתי מהכנסת, כן. אין שום דבר, הכל נפל לצערי. ולמה באמת, איך, אין, זאת אומרת, חבל, אם התחלת עבודה ואת אומרת יש שם חומרים שבעצם נשארו בשכון של הוועדה הזאת, אז... יש חומרים בשולחן של הוועדה, יש חומרים בלשכת ראש הממשלה, צריך שראש הממשלה יועיל בטובו, לקבל את המסע ומתן, היה מסע ומתן בלשכת ראש הממשלה היה אמור לחתום על זה, לצערי, זה, העמותות לא חתמו, ומה שאם ראש הממשלה רוצה, הוא יכול לקבל. ואז זה ייתן את כל המענה להכל. כן. כן. אולי ראש השנה יגיע, אולי יפתח ראש השנה. יהיה לנו איזה אור חדש על הפרשה הזאת שבאמת מלווה. יפתח סגור ליבו של נתניהו גם בנושא הזה, וסוף סוף המשפחות יוכלו לדעת מה עלה בגורל הילדים. עורך הדין אורית קורן, תודה רבה. תודה רבה. נאחל לך בהצלחה, נראה שיש עוד הרבה עבודה. המון עבודה. תודה רבה גם לכם, אתם מוזמנים להיות איתנו בכל הרשתות, תודה רבה. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.